תראה פה מה אומר הזוהר, לא תאמין. יש מקום בגיהנם לכל עבירה ועבירה, מקום וממונה בפני עצמו. אמר ראיה מאמנה, זה משה רבנו, הרועה נאמן. דוכתין אית בגיהנם רשמין למחללי שבתות בפרהסיה, ואלה חזירים בתיובתא מאותו חילול. כן? הם מחללי שבת בפרהסיה, יש להם מקום מיוחד בגיהנם. ומממנן עליהו, וגם יש מימונים עליהם. ועוף אחי דוכתין אית בגיהנם, וגם כך יש, כמו אותו דבר, יש מקומות בגיהנם, לעינון דמגלי עריין, אלה שמגלים עריות, ולעינון דמגלים מגלים פנים בתורה שלא כהלכה. לוקחים איזה פסוק, הופכים אותו בשביל לעשות להם את הסיפורים שלהם. כן? לא מחפשים את האמת. ולעינון דשפכים דם נקי, שופכים דם נקי, שמים לאנשים ערבים, זה, עושים רעות. ולעינון דאומין לשקרה, אלה שנשבעים לשקר, כל דבר נשבע לך, על כל שטות. ולעינון דשכבין עם נידה, אפילו נשוי, כדת משה מישראל, אבל אם לא טובל את אשתו, יש לו מקום מיוחד, סוויטה בגיהנם. או בת אל נחר, או מישהי שהיא לא מהאומה שלך, לא מזרע ישראל. או זונה, הכוונה שבלי נישואים, זה זונה. או שפחה, ועוף אחי לעובר על ששה לא תעשה. כל אחד שעובר על חס ושלום ששה לא תעשה, יש לו מקום מיוחד. לכל חובה, לכל עבירה, היא דוכתא בגיהנם, יש מקום בגיהנם, הוא ממנה עליה, ויש עליו גם כן איזה שד שחור משחור ממונה עליו. ושטן, יצר הרע דילי, גם השטן והיצר הרע, שם כולם מחכים לו, עושים לו כיפה אדומה. וזה השטן והיצר הרע, הוא ממונה על כולם, על כל חובין. ודוכתין ומממנן דילה, אוי ואבוי, וואי יא חביבי. ואי הדר בתיובתא, אבל אם אדם הזה חוזר בתשובה, מה כתיב? מחיתי כעב פשעיך. ראית העננים? ככה, באה רוח מפזרת אותם, אותו דבר, אדם חוזר בתשובה, הכל נמחק. התמחו רשימין דרשעיה, נמחק הרשימות האלה של הרשעים. דוכתא דגיהנם, מכל חובה וחובה מוחים את הכל, הכל נמחק. כמה רחמן השם, כמה טוב השם. רק תעשה תשובה. הנה, מי שלא הספיק עדיין לעשות תשובה, התפקשש לו, עבר יום כיפור, עבר ראש השנה, נשאר לנו שנה רבה, זה סוכות. זה הזמן עכשיו של רחמים גדולים. האחרונים לעלות על הרכבת.